מה אספר על הרב אליהו? כל כך הרבה סיפורים יש עליו, אבל סיפור אחד מהספר העשירי. סיפר לי חבר שהוא מלמד בישיבה, ישיבה גבוהה, הוא אומר לי שהוא לא עלינו היה חולה, ובא לרב, והרב אמר לו, אל תדאג, אתה תהיה בריא. אמר לו, הרב, כל הרופאים אומרים שאין סיכוי, גידול וכו'. אמר לו, אתה תהיה בריא. אמר, באמת כך היה, לקחו אותו לבית חולים, רופאים בדקו, אמרו לו, אתה הכל בסדר, אתה נדחו, עברי, הכל בסדר. עברו כמה שנים, והנה הגידול חוזר. הולך לבית חולים, הוא תשמע, לא נעים לומר לך, אין שום תקנה, הכל אבוד. זה, אתה אדם מבוגר, חבל להשלוט אותך, המצב הוא חסר סיכוי. הוא בא לרב, הוא אומר, אני רואה את הרב יושב שקוע בתוך לימוד גמרא, פתוח ספר אחד ועוד ספר, ככה רמת ספרים מסביבו, ואני מגיע כולי ככה עצוב מבית החולים, שומע את הבשורה כל כך כואבת, ואני בא לרב, והרב לא שם לב שאני נכנס לחדר, המזכיר הרב זעפרני, אמר לו, הרב, פלוני נכנס לחדר. הרב מביא את הראש, אמר לי, מה הבעיה? אני אומר לו, מה שהרופאים אמרו. הרב ככה מסתכל לכיוון ארון הספרים שלו, איזה ככה חצי דקה, מסתכל עליי חזרה, אומר, אין לך כלום. לא הבנתי. אמרתי לו, הרב, ללכת לבדיקות, אומר, בשביל מה? אין לך כלום. אני אומר לרב, לעשות הקרנות, לעשות כימותרפיה? הוא אומר, בשביל מה? זה כואב, בשביל מה לך? הרב, אז מה אני אעשה? אמר לך, אין לך שום דבר. טוב, אני מסיים את הדברים, ומחזיר את הראש לתוך הסוגיה שהוא עסוק בה, ואני עומד ככה תמיה בחדר של הרב, טוב, אני יוצא מהחדר, אני לא יודע מה לעשות. מה אני אעשה? הרופאים אומרים א', הרב אומר ב'. אמר, אני אלך לבדיקות, מה יכול לקרות? הלכתי למחרת, בית החולים שערי צדק, טובי הרופאים, גדולי המומחים, ואני נכנס, בודקים אותי, ומסתכלים על מסמכים, וקוראים לרופא, ואני רואה שיש שם איזשהו דו-שיח, ואחרי הדו-שיח, אני מבין שקורה משהו, ובא אליי הרופא, אמר לי, אין לך כלום. אני אומר לו, אבל רגע, שלשום אמרת לי דברים אחרים. הוא אומר, אני מצטער, הבדיקות שאנחנו עשינו עכשיו, אין לך כלום. ואותו חבר רב אומר לי, לא יודע, מה, הרב ראה מה שהם לא ראו, או אולי הוא גזר והשתנה משהו? אין לי מושג, אבל זה כך. אתה שואל את עצמך, איך דבר כזה קורה? וצריך לדעת שהדעת של הבן אדם, הדעת שיש לכל אחד מאיתנו, זה חלק מהדעה שלו, כן? ככה אנחנו מברכים על חכם גוי, אתה אומר, שנתן מחוכמתו לבשר ודם, ואם זה חכם יהודי, אתה אומר, חלק מחוכמתו ליראיו. זאת אומרת, אותה חוכמה שיש לי, שיש לכם, זה חלק מהחוכמה שלו, ואם זה צדיק הזה, חלק, הוא נתן חלק מחוכמתו ליראיו. נו, והקדוש ברוך הוא, שום דבר לא נסתר מעיניו. ואם אנחנו זוכים להיות יראי השם, להיות דבקים בהשם, וזה כל אחד יכול, אז זוכים כן, מעין חוכמה של מעלה. זהו, אני מספר לכם סיפור על צדיק שאני זכיתי לגדול בבית שלו. וגם ראיתי בחוש איך דברים כאלה קורים לא פעם ולא פעמיים, וגם ראיתי שהרב מסתיר את הדברים האלה, ולא מספר, אבל הם קורים, כל יום היו מגיעים מאות, לא יודע מאות, אבל עשרות ודאי, כל שבוע ודאי, מבקשים ברכה, והרב היה מברך אותם, ממש מאום כדליבה, מכל הלב, מתפלל, מבקש, הרגשנו איך זה כואב לו, איך כואב לו צער של כל יהודי, ואיך הוא מתפלל, לא... אלא ממש מברך עם כל הלב והנשמה. והוא היה אומר, כל אחד יכול. כן,
כל אחד היה אומר יכול להיות כמו אבא בסלי, כל אחד יכול. כי לכולנו נבראנו בצלם אלוקים. אם אנחנו זוכים, אנחנו מצליחים להוציא את הכוח הזה מן הכוח אל הפועל. יהי רצון שבזכותו תזכו אתם, תזכו בני ביתכם, תזכו ילדיכם, חברים, תזכה עם ישראל ממש לשכינה בתוכם. אמן ואמן. Момент мудрости с Коль Эль Тора. Присоединяйтесь к нам в Facebook, YouTube и не только.